פרק ו. ויהי כאשר נשמע לסנבלת וטוביה ולגשם הערבי וליתר אויבינו כי בניתי את החומה ולא נותר בה פרץ, גם עת העת ההיא דלתות לא העמדתי בשערים. וישלח סנבלת וגשם אלי לאמור, לך ונבעדה יחדיו בכפירים בבקעת אונו, והם חושבים לעשות לי רעה. ואשלחה עליהם מלאכים לאמור, מלאכה גדולה אני עושה, ולא אוכל לרדת. למה תשבת המלאכה כאשר ארפיה וירדתי עליכם? וישלחו אליי כדבר הזה ארבע פעמים, ואשיב אותם כדבר הזה. וישלח אליי סנבלת כדבר הזה פעם חמישית את נערו, ואיגרת פתוחה בידו. כתוב בה, בגויים נשמע וגשמו אומר, אתה והיהודים חושבים למרוד, על כן אתה בונה החומה, ואתה הווה להם למלך, כדברים האלה. וגם נביאים העמדת לקרוא עליך בירושלים לאמור, מלך ביהודה, ואתה ישמע למלך, כדברים האלה, ואתה לך ונבעצה יחדיו. ואשלחה אליו לאמור, לא נהיה כדברים האלה אשר אתה אומר, כי מלבך אתה בודם, כי כולם מיראים אותנו לאמור, ירפו ידיהם מן המלאכה ולא תעשה, ואתה חזק את ידי. ואני באתי בית שמעיה בן דליה בן מהתב אל, והוא עצור, ויומר, נבעד אל בית האלוהים, אל תוך ההיכל, ונסגרה דלתות ההיכל, כי באים להורגך, ולילה באים להורגך. ואומרה, האיש כמוני יברח, ומי כמוני אשר יבוא אל ההיכל וחי? לא אבוא. ואכירה, והנה לא אלוהים שלחו. כי הנבואה דיבר עליי, וטוביה וסנבלת שכרו, למען שכור הוא, למען עירה, ואעשה כן, וחטאתי, והיה להם לשם רע, למען יחרפוני. זוכרה אלוהי, לטוביה ולסנבלת כמעשיו אלה, גם לנועדיה הנביאה, וליתר הנביאים אשר היו מיראים אותי. ותשלם החומה ב-25 לאלול, ל-52 ושניים יום. ויהי כאשר שמעו כל אויבינו, ויראו כל הגויים אשר סביבותינו, ויפלו מאוד בעיניהם, וידעו כי מאת אלוהינו נעשתה המלאכה הזאת. גם בימים ההם מרבים חורי יהודה, אגרותיהם הולכות על טוביה, ואשר לטוביה באות עליהם. כי רבים ביהודה בעלי שבועה לו, כי חתן הוא לשכניה בן ערך, ויהוחנן בנו לקח את בת משולם בן ברכיה. גם טובותיו היו אומרים לפניי, ודברי היו מוציאים לו, איגרות שלח טוביה ליראני.